Ποιο? Είναι βακανσέ. Καλά! Καλά, καλά! Δεν θα έκανε τζάστα από την הזמינו אותנו למסיבה, בארבעים ושבע, אבל נעשה לך ככה יפה, לא רוצה לקחת לבית. נהניתי מספיק, נהניתי מספיק. זה לא שאני לא מתחיל ב... עכשיו עשר. עכשיו עשר, זה יתחיל עוד 20 דקות. אבל אני רוצה לשתות, ושם יש שתייה. הנה, פה יש הקצת של השולחן. רגע, לא אמרת ששמונה ימים את כבר... לא, אני רוצה לשתות מים. לא אמרתי שיכוריים. מי? וואי, תשתי בשירותים, מים. לא אמרתי שיכוריים, אמרתי שקרנים. גם. אז מה, אתם רוצים ללכת למסיבה? רוצים, אבל אחרי זה, אחרי החלק השני. מה? כבר לא ישאר כלום במסיבה הזאת אחרי החלק השני. לא ישאר חתיכים, כאילו? יש לי פה לידי, יש לידי פה שני חתיכים, למה אני צריכה לחפש במסיבה? שני דוגמנים. בואי נעשה את זה עוד פעם, הנה יש גם כזה. לא, זה בצל, אני לא תוכל. אתה לא אוהב בצל? זה גדול. אווירון, תעשי לו, אווירון. זה טעים. יש איזה ויטמינים. זה צריך טוב. אחרי זה נתן לי לנסק אותך. כן, אם תאכל בצל, אני מנסק אותך חפתית, חבל על הזמן. רגע, זה אני לעודד אותי או... גם בצל, גם זה. אורן, אורן. אורן, תארגן לי גבינה, אורן.